ברוכים הבאים לחלק השני עם דוקטור מחמוד דחי. בחלק הראשון למדנו צעדים חשובים וענינו על הרבה שאלות, ועכשיו בואו נמשיך לשאר התשובות כדי שהסיפור יושלם ותוכלו לצייר את הדרך שלכם נכון. שאלה מספר 7, אילו כישורים חשובים חוץ מלימוד השפה עצמה כדאי לסטודנט לעברית לפתח כדי להצליח בתחום? כן, אני מעדיף תחום התרגום, את יודעת את זה, אבל זה חשוב וקשה. אני חושב שהתרגום זה דבר וחיפוש כל הזמן, לשמוע הרבה, לדבר, שיש תיירות, אז כל התחומים האלה אני חושב שהיא חשובה מאוד, אבל חשוב מאוד התרגום. לפעמים אני קורא ויודע שהטקסט שאני תרגמתי אותו, צריך לקרוא על הטקסט כדי להבין על מה הוא מדבר, מה הבעיה, מה המשבר, כל זה בעולם התרגום. התרבות של התרגום בערבית, וגם יש חשוב מאוד לדעת מי מתרגם. המתרגם זה, יש הבדל בין טקסט שאני מתרגם אותו, לבין המתרגם שיש לו תרבות, יש לו מוח, יש לו תרגול, כל הזמן מתרגם כל יום. אני חושב שזה דבר מאוד. הכישרונות, אתה עושה כל הזמן לתרגם חדש ביום. סוגי התרגום בשבילך, אני חושב שאתה עושה כל מאמץ גדול כדי לדעת בצורתית הרבה מילים, אוצרים, ביטויים, ציובים, כל זה. לא קשה, אבל אפשר. כן? כן, זה נכון מאוד. שאלה מספר 8, האם אתה ממליץ שלצד לימודי עברית, הסטודנטים ילמד גם שפה נוספת? ואם כן, איזו שפה תהיה הכי מתאימה ותועיל למקצועית? כן, אני ממליץ לסטודנטים ללמוד שפה שנייה. הרבה הרוב המכריע אומרים אנגלית, וזה נכון, זה מתאים. אבל אני מעדיף שמישהו לומד שפה שנייה נוספת, לומד גרמנית למשל, סינית למשל, רוסית למשל. שפות שבשוק עבודה עכשיו הרבה, שהשפה השנייה חשובה מאוד. בכלל ממליץ גרמנית, אם אתה רוצה ללמוד גרמנית. כן. למה גרמנית? בשוק עבודה הרבה, יש קשר חזק בין עברית, שפה ראשונה, גרמנית, שפה שנייה, שיש שואה, למשל, אפשר לנסוע לגרמניה, יש עבודה מאוד, מדינת גרמניה, מדינה חשובה מאוד, ויש הרבה אנשים יכולים לעבוד בשפה הזאת. כמו חשיבת האנגלית, אני חושב הגרמנית שפה חשובה מאוד. וגם אני אוהבת שפה גרמנית מאוד. שאלה מספר 9, אילו תחומי העבודה זמינים כיום לבוגרי עברית, באיזה תחום לדעתך הכי מבוקש היום בשוק העבודה? כן, נדמה לי ולכולם ששירות לקוחות ויש תרגום, אבל יש גם בתחום הביטחון, משרד החוץ, עליך לכתור. אני חושב שיש עבודה. לא הרבה, אני מסכים, לא הרבה, אבל אתה מתאים, יש לך כוח, יש לך יכולת, אני חושב שיש הרבה. ממליץ שאתה לעשות מה הוא מתאים לך כדי לעבוד בו. אתה חושב שאתה אוהב תרגום, עושה כל דבר בתרגום. אתה אוהב שיחה, לדבר הרבה, לשמוע הרבה. וגם עושה שניהם, שאתה יכול לעשות שניהם, בוחר מה הוא מתאים לך. כן? כן. שאלה מספר 10, לאור המצב הנוכחי האירועים האחרונים, אילו תחומים לדעתך הפכו לחשובים יותר מהעבר, ואילו עצות תוכל לתת לסטודנטים כדי שיתכוננו טוב יותר לשוק העבודה? אני חושב ברור, כאילו תרגום, לניתוח האירועים. כשאתה מתרגם, אתה יכול לניתוח את האירועים, מה יקרה בעולם, מה החשיבה של ישראלים, מה המחשבה שהם עושים ככה באנשים בעזה, בעולם כולו שצריך להבין טוב היחסים בין ישראל למדינות אירופה, למדינות ערב. המתרגם יש לו כוח לניתוח את האירועים. התרגום זה חשוב מאוד. אני נוטה לתרגום שאני מתרגם, אבל לא, הכוונה שלי שאתה לא מדבר, זה חשוב מאוד, אבל כשאתה מדבר צריך לדעת ולתרגם ולהבין טוב שפת האויב שלנו. אני חושב שהאויב שלנו ישראל. כל העולם וכל האנשים לפעמים מתפללים שמי הוא האויב שלנו. אני אומר לכם, לכל סטודנט לומד עברית, האויב שלנו הוא ישראל. יש מלחמה בסוף הימים בינינו, בין מצרים לישראל, והניצחון שלנו, אני יודע את זה. אבל לכן, כל אחד יש לו קשר עם ישראלים, חייב לדעת שהוא האויב שלנו, כן? כן, זה נכון מאוד.
שאלה אחרונה לסיום, מה הסיבות האישיות לך כדי לבחור ללמוד עברית? אז כמו כל סטודנט, אני לא בחרתי ללמוד עברית, אז אני פתאום ראיתי עצמי שאני נכנסתי לפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטת קהיר. אחרי 4 שנים אני התחלתי להבין שזה המקום, זה הקריירה שלי, אבל בעבר הייתי עצוב, אני אומר האמת, אבל עכשיו אני שמח מאוד, וכל הזמן אומר ברוך השם שלמדתי את השפה הזאת, וממליץ שמישהו רוצה ללמוד מה בכיף שלו, עושה את זה, לא שואל אף אחד. אני ממליץ שאנחנו לא אומרים לסטודנטים שבבית ספר תיכון עכשיו אתה לא לומד עברית והעברית שפה קשה, אין עבודה, אין לך קשר, העתיד ביד אללה, אני מאמין לזה, כן? וכך אנחנו מגיעים לסיום הפרק שלנו היום. בסיום חשוב לנו לומר, ללמוד שפה זה לא רק מילים ודקדוק, זה גשר להזדמנויות ופתח לעולם של קריירה אמיתית. אם אתה תלמיד לעברית וחולם להשתלב בשוק העבודה, תזכור שכל צעד שתעשה היום יכול לבנות את העתיד שלך מחר. תנצל את הזמן, תרחיב את הידע שלך, תשאל ותלמד מכל מי שכבר עבר בדרך הזו. תודה רבה לדוקטור מחמוד דחי על שהצטרפת אלינו היום, באמת למדתי ממך הרבה, ואני מקווה שכל הסטודנטים יפיקו תועלת רבה. תודה רבה לך ושלום. وبكده نكون خلصت حلقتنا النهارده. انتظروني في حلقه جديده من بودكاست عربي عربي مع سناء. خليكم دايما فاكرين ان كل نهايه هي بدايه لقصه جديده. مع السلامه.